בדרך כלל עושים פה פתיחות מסחר של חברות שעושות IPO, שמנפיקות הון בפעם הראשונה לציבור. והשבוע, שבוע המעשים הטובים, יש לנו פתיחת מסחר אחרת. עמותת Make a Wish היא עמותה שמקשימה חלומות לילדים. אני מתכבד להזמין לבמה לעשות דברים את דניס בר אהרון, מייסדת ומנכ"לית העמותה. Good morning, everyone. Thank you all so much for coming, and what an honor it is to be chosen to open the Tel Aviv Stock Exchange this week. A week where so many people are looking forward to giving back to the community. For all of us at Make-A-Wish, our incredible volunteers, staff, board of directors, and our honorary president, Batya Ofer, that couldn't be with us today, we can't imagine life any other way. We feel genuinely privileged every day to see the wonder in a child's eyes when he or she is able to communicate their one true wish when we meet with them. הזמן שהילד או הילדה מחכים להגשמת המשאלה הוא הזמן הפעיל בעצם בשינוי החיים שלהם. זה קורה גם פה, אנשים מגשימים חלומות דרך המקום הזה, ואנחנו הגשמנו חלומות של יותר מ-3,500 ילדים ב-20 שנה האחרונות. אבי ודניס, השנה 250 חלומות, ונכון שאנחנו צריכים הרבה כסף בשביל זה, אבל אנחנו צריכים בעיקר תשוקה ואהבה והבנה שהזמן הזה, שהניצוץ הזה שרואים בעיניים של ילד שהבלתי אפשרי הוא אפשרי, זה, אין לזה תחליף, וזה גם באמת משנה חיים ומשנה מחלות. אז תודה לכולכם שבאתם, תודה לכם על האירוח, הלוואי שנמשיך לשתף המון המון פעולה בעתיד, ואתם מזמנים להיות שותפים הכי טובים שלנו. אז שיהיה יום טוב ויום מסחר מצוין, כי 10% אני רוצה מיום טוב, לא מיום... Thank you.